היי חברים, אני לישי עם סטודיו ריפיט ובאתי להציע לכם אימון דינמי וקליל בתקופה שאנחנו קצת יותר בבית. כל מה שצריך זה את עצמנו, מזרן וכוחות ל-15 דקות עבודה. נתחיל בטיפה חימום. קודם כל מעברי כתף, מרפקים נעולים, בטן אסופה, להרים, להוריד קצת בית חזה. נסו לשמור כמה שיותר על תנועתיות מתוך המפרקים האלה וגם כמה סיבובים לכיוון השני. אנחנו עוד רגע נרד כבר אל המשטח שלנו, אז מי שרוצה מזרן זה הזמן להביא. מתחילים לגלגל את עצמנו חוליה למטה, סנטר פנימה אל החזה, ראש אל הרצפה, ברכיים יכולות להיות טיפה כפופות, ואנחנו מובילים את עצמנו כבר אל המזרן, לרגע מחזיקים בתוך הפלנק, רוצים לתת לאגן להישלח עוד טיפה קדימה, ובואו נוריד את הברכיים, כמה סיבובי קרסול טובים מצד אחד, ומהצד השני, ממש לצייר מעגלים קבועים עם הבעונות שלנו, ומכאן בית חזה נפתח, טוסיק משוויץ לאחור, חמם טיפה את אזור עמוד השדרה, לגלגל זנב פנימה, להכניס סנטר פנימה, ושוב להרים מבט, להשוויץ את הזנב החוצה כשהבטן אסופה בפנים, ולגלגל מחדש. אתם יכולים להתעכב על התנועה הזאת לעוד כמה חזרות אם אתם רוצים, אנחנו כל השאר כבר נצא מתוך החלק המוגבה הזה של המנח, לנעיצה של הבעונות ולתוך הדאון דוג. טוסיק רוצה להיות כאן גבוה, אנחנו לוקחים כמה ניעות קטנות של החזה פנימה לכיוון הירך ושולחים משקל גוף לפנים יחד עם רגל ימין מול האגן קצת לשקוע, ונרים מבט גבוה ליד ימין לתוך רוטציה, תשלחו עוד את האגן לפנים, מבט עוד עולה, בית חזה פתוח, ובואו לרגע נרים את הישבנים מחדש לתוך הדאון דוג, שוב כמה באונסים קטנים גם פה. בצד שני, רגל שמאל יוצאת קדימה, בית חזה נפתח, אגן ממשיך לדחוף לפנים ויד שמאל עולה בפנים. מעולה, אנחנו חוזרים מכאן שוב לדאון דוג, והפעם כבר כדי להוביל עם הידיים לאחור. בואו נרד לאט ובעדינות לתוך הסקווט, קצת נזדקף פה, ומכאן נסגור את עצמנו טיפה פנימה וניפתח. עוד 3 חזרות, קצת לסגור ולהיפתח עוד פעמיים. וחזרה אחרונה. בואו ננסה להניח ידיים כמה שיותר קרוב אל הבעונות, לשמור את החזה צמוד אל הירך, כל יד תופסת מרפק נגדי ל5 ניעורים קטנים של הראש והחזה למטה. ונעלה חוליה. מי שרוצה לקחת לו עוד קצת זמן של חימום, זמן לעשות את זה טיפה יותר באיזי, אבל אנחנו יוצאים לאימון שלנו. 15 דקות להיום הם 15 דקות של אימון. Every minute on the minute, כל דקה על הדקה, השעון הולך לקצף, ובואו נדבר על מה אנחנו עושים שם. אז הנה אנחנו יוצאים, כל 5 דקות צמד תרגילים מתחלף, והנה אנחנו כבר שמים את הטיימר שלנו. דקה ראשונה מתחילה ב6 חזרות של סקווט, מוזמנים לעשות יחד איתי, טוסיק עד הסוף אחורה ולמטה, בית חזה מתוח, ידיים נשלחות לפנים, הנה חזרה רביעית, הנה עוד פעמיים כאלה. יופי, סיימנו 6 חזרות של סקווט, ואנחנו על המזרן, ידיים על הרצפה, משקל כאן עם הבטן אסופה, 10 מעברים רגל אל החזה. כל רגל 10 חזרות. הנה עוד 6, 5, 4, 3, 2, 1, ואת שאר הזמן אנחנו מחזיקים בפלנק, שכמות דוחפות, בטן אסופה ומשקל עד הסוף קדימה. אנחנו יוצאים ל5 דקות עבודה כאלה, כשבדקה השנייה כל מה שמשתנה זה שאנחנו מוסיפים עוד חזרה לג'אמפינג סקווט, אז אנחנו נעשה 7 חזרות של סקווטים, ושוב נחזור אל הידיים, 10 חזרות כאלה לכל רגל, ואת שאר הזמן סטטי בפלנק. מי שעוד לא בנוח בסקווט, נשאר עם הוורסיה הרגילה, מי שכבר בנוח, תוסיק עד הסוף אחורה ולמטה, וסגירה של רגליים פנימה. הנה 3 סקווט, 4, 5, גב ישר, מבט קדימה, לא לוותר על טווחים, 6, והנה 7, ואנחנו חוזרים שוב על הידיים, 10 חזרות לכל רגל, משקל לפנים. הנה 4, 5, 6, משקל קדימה, 8, 9, והנה 10. מחזיקה, משקל לפנים, מרפקים נעולים, עד הסוף להישען קדימה ולהמשיך לדחוף. מי שקצת קשה לו, הכל בסדר, לא לתת לגב להישבר, לנוח, לנער קצת ידיים, לקחת נשימה עמוקה ולחזור מחדש. מי שמאוד קשה לו על הידיים בפלנק, לגמרי מוזמן לעבור
אל האמות ולהחזיק משם. דקה שלישית עוד רגע מגיע, ואנחנו כבר יוצאים פה לעוד חזרה אחת למעלה, זה יהיה 8 ג'אמפינג סקווט עם עוד ורסיה של מטפסי ההרים. בואו נתחיל. 3, גב ישר, עברנו לוורסיה מתקדמת יותר. הנה 7, הנה 8, וגם במטפסי ההרים אפשר להמשיך עם מה שעשינו קודם, ואפשר לקחת את זה בוורסיה קצת יותר קופצנית. משקל קדימה. 5, 6, 7, משקל לפנים, מרפקים ממשיכים לדחוף. והנה 10, ושוב אנחנו על הידיים, משקל כמה שיותר קדימה. אפשר לנסות לקחת את הפלנק הזה לכיוון קצת שונה מי שרוצה לאתגר, ורק לשלוח את האגן בקו ישר כשהרגליים לאחור. לא פשוט, מנסים להחזיק כאן עוד טיפה, וברגע שהשעון יצפצף, דקה אחת לפני האחרונה בסקווטים, נסו להקפיד ידיים, גב ישר, מבט קדימה, בואו נצא. 5, הנה 6, 7, 8, 9, יאללה, חזרה למטפסי ההרים. אמרנו אני לוקחת את הוורסיה הקצת יותר קופצנית פה. הנה 6, 7, 8, 9, 10, וחזרה אל הפלנק. עוד דרך לאתגר את הפלנק שלנו, מי שרוצה ויש לו איזושהי הגמעה נגישה, לגמרי מוזמן להניח את הרגליים אליה ולדחוף משם, אולי אפילו להרים את האגן למשהו קצת יותר חזק מבחינת חגורת הכתפיים. עוד טיפה החזקה, נשברים אז מורידים ברכיים, מנערים קצת ידיים. עוד רגע דקה אחרונה לקטע הזה. יאללה, הנה הדקה האחרונה שלנו, 10 קפיצות, 9, עוד 8, 7, להמשיך רצף, 5, עוד 4, 3, 2, אחרון. יאללה, כבר אנחנו על המזרן, אפשר להמשיך עם הרגילים, אפשר לקחת את הוורסיה הקופצנית. עוד 8, עוד 7, משקל קדימה, 5, אגן נמוך, עוד 4, 3, 2, אחרון. יאללה, בואו נחזיק קצת בתוך הפלנק, ובזה סיימנו 5 דקות של סקווטים. אנחנו עוד רגע יוצאים ל5 דקות באות, ששם לנג'ים במקום סקווט, טייבל טופ במקום המטפסי ההרים. זמן מעולה. לקחת רגע אוויר, לנשום, לארגן את עצמנו. דקה חדשה, 6 קפיצות של לנג' ולכל רגל. עוד רגע השעון יצפצף, 6 כאלה, 10 חזרות של טייבל טופ, ואת שאר הזמן אנחנו מחזיקים אותו סטטי. הנה הצפצוף שלנו, אנחנו יורדים ל6 כאלה לכל רגל, אפשר להתחיל בלי קפיצה, ודא שהטווח מלא. הנה 3, פיין, לקו האגן, ברך יורדת עד הרצפה. הנה 5, ו6, יש. 10 חזרות של טייבל טופ, אנחנו עם הידיים לאחור, בית חזה פתוח, ומכאן דוקרים גבוה עם האגן למעלה. שכמות כל הזמן אסופות עוד. 5, הנה 6, 7, 8, 9 ו10 אחרון חביב. רק מחזיקים את זה סטטית, שומרים בית חזה פתוח, ישבן מכווץ. וכבר אני אגיד לכם, לנג'ים זו תנועה קצת יותר ארוכה. מי שיכול לעבור לוורסיה הדינמית בקפיצות מעולה ממשיך לטפס בחזרות, מי שקשה לו נשאר על 6 חזרות לכל רגל. אני עוברת 7 ברצף לימין, 2, 3, 4, 5, 6, 7, לא לוותר על טווח, לשמור על גובה, לא להישען על עצמנו, 3, 4, 5, 6, 7, יאללה, חזרה ל10 בטייבל טופ, שוב, שכמות אסופות, בטן אסופה, ישבן מתכווץ, דוחף אותנו למעלה, 3, 4, הנה 5, יופי, 6, כתפיים עוד אחורה, 8, 9, ושוב, חזרה האחרונה, רק להחזיק שם עד הצפצוף שיגאל אותנו. עוד להרים בית חזה, לוודא שזה לא נכנס לגב התחתון,
אם קצת מציק פה, ודא שהאגן סגור, לקחת מנוחה ולחזור להתמקם מחדש. דקה שלישית מגיעה, מי שיכול להמשיך לטפס, מעולה, עולים כאן ל8, לוקחת את זה מצד לצד הפעם. 1, עד הסוף למטה, 3, לשמור גב זקוף, 5, 6, 7, כבר שורף. יאללה, הנה אנחנו יורדים למזרן, גם את הטייבלטופ, אם רוצים אפשר קצת לאתגר, רגל למעלה, אל תדאגו, זה עדיין 10 חזרות סך הכל, 2, שמור שכמות אסופות, תתפור למעלה עם הרגל, 6, 7, 8, 9, אחרון. בואו נחזיק כאן עוד טיפה, אין עוד הרבה, עוד 2 דקות עם הלנג'ים והטייבלטופ, ומשם עוברים הלאה. עוד טיפה להחזיק, שמור שכמות אסופות. יאללה, מתחיל להיות פה כבר צפוף עם הלנג'ים, שוב, לא חייבים לטפס. 9, לכל רגל מי שעוד עולה, אפשר להישאר בדקה הקודמת על אותו מספר חזרות. 5, 6, 7, אפשר לעצור באמצע לנער אם קשה. הנה 9. ומי שעדיין מאתגר את הטייבלטופ, טוסיק עולה, יד נוגעת ברגל נגדית. הנה 3, 4, להישען טוב על היד מאחור. 6, 7, אחרונים. מהמם. כתפיים אחורה, טוסיק עולה, אפשר לנסות עוד קצת לדחוף את עצמנו קדימה, ליישר רגליים, לשמור על הישמן מקובץ. ועוד רגע, דקה אחרונה של הצמד הזה. בואו נצא. 10 קפיצות, לנג', נסו לשמור רצף, רגל שמאל ואז ימין. 7, 8, 9, 10. וואו. אחרונים. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. יאללה, אחרונים גם פה. יאללה חברים, עד הטפטוף. 1, 2, 3, להרים טוסי גבוה. 7, 8, אחרון. יש. בואו ננוח, ננער ידיים, יאללה, יוצאים פה לברפי. 6 חזרות ממנו, 10 סיט-אפ. עוד רגע השעון יצפצף, אני אראה בדקה הראשונה ורסיה פשוטה יותר של הברפי, זה בלי הפוש-אפ. אחורה, קדימה ולהתיישר. לשמור כל הזמן על הפיסוק, לנחות על כל כף הרגל. 3, הנה 4, בשביל להסדיר קצת דופק אני צריך, לא חייבים לעבוד מהר. סיימתי 6 חזרות, שאר הזמן 10 סיט-אפ ומשם להולו. יופי, להתגלגל פה חוליה חוליה לאט. 5, 7, 8, 9, 10, ולהצמיד חוליות פנימה, להרים מבט, לשלוח ידיים לאחור. אנחנו מחזיקים את ההולו בנקודה הזאת ולא מעמיסים מעבר, רק מחזיקים פה. הנה אנחנו שוב יוצאים לברפי, 7 חזרות, מי שרוצה ורסיה מלאה נופל איתנו לפוש-אפ. 4, הנה 5, 6, 7, וחזרה אל הסיט-אפים. מי שרוצה בוורסיות קצת יותר מאתגרות, זה הזמן. 6, 7, 8, להקפיד שהחוליות נצמדות בסוף כל חזרה, ושוב
להרים מבט, לשלוח ידיים מתוחות לאחור, לשמור שהגב התחתון כל הזמן צמוד כאן. זהו, עוד 3 דקות, לא פשוט בכלל. בואו נצא. 8 וחצי. יאללה, אפשר לעצום עיניים, רק להתמסר לקצב של עצמנו. 4. 7. 8. יש. יאללה. ממשיכים, מי שרוצה איתי בוורסיה המאתגרת, עם הרגליים באוויר, שוב, לא על חשבון גב תחתון, מי שצריך חוזר לבסיס. 5 חזרות אחרונות. אחרון חזי. עוד קצת הולו, להצמיד, להרים מבט. זהו, 2 דקות, וזה הסוף. עוד מבט גבוה אל הפופיק, עוד חזה גבוה. יאללה, 9, 10, ואז 10, 10, ודי. שש, 7. יאללה, פוש אחרון, חברים. יאללה, אפשר לקחת את הסיטאפ הזה מצד לצד. 1, 2, 3, לשמור חזה גבוה. 5, 6, 7, 8, 9, 10. זהו. דקה אחרונה, מבט גבוה, עוד רגע הצפצוף מגיע. 10 ו10, לא עוצרים, נותנים הכל. יאללה, יאללה, יצאנו. יאללה, עוד 5. עוד 4. 3. אחרון. 10 סיטאפים. ודי. 5. 6. 8, 9, ומספיק. עונג, שיהיה גם לכם.